בשורה למשקיעים בשוק ההון. חברת טכנולוגיה ישראלית טוענת שהצליחה לפתח נוסחה שמספקת תחזית פיננסית מהימנה לביצועי המניות בבורסה. שלום לטכנומן שלנו, טל שורם, העניינים. טוב. אתה היית די סקפטי, אז בנית עם החבר'ה האלה תיק השקעות וירטואלי כדי לבחון את תוצאות האמת בבורסה, ומה גילית? רק חצי צעד קודם, כשפונים אליי אני תמיד סקפטי, וככה שמעת, בטח שמישהו אומר שיש לו תחזית מדויקת לבורסה, ובטח שנפלנו עליהם, או הפלנו את עצמנו עליהם בחודש אוגוסט, שהחודש מטורף בבורסה, ועם הורדת הריבית, וכל מה שקרה בתחילת החודש הזה. וכשאומרים לך שמודל שמשתמשים בו במכון ויצמן לחיזוי של תהליכים כימיים יכול לזהות את שוק המניות, אז אנחנו נרתמים. כמובן שאם היה מדובר בכסף האמיתי שלי, בטוח זה לא היה מצליח. אבל התיק ההשקעות הווירטואלית שמעורבים בו גם אנשים ברי מזל כמוך, וכמו העורך שלנו ניר, יש סיכוי הצלחה הרבה יותר גבוהים. לא הרסתי כלום, הנה הכתבה. המסחר בבורסה שמגלגל חלק משמעותי מאוד מכל הכסף בעולם, מכיל בתוכו סתירה משעשעת. מצד אחד, בסרטים הוא רווי אמוציות ומהלכים מנצחים שנעשים בדרך כלל בקור רוח. Do you want to bet against the banks? I think we're either high or having a stroke. Kind of brilliant. מצד שני במציאות, מי שטוענים שהם יכולים לנצח אותו במרכאות, משתמשים באלגוריתמים, ערימות של מידע וסטטיסטיקה חכמה. נא להכיר, I know first. אנחנו בעצם באלגוריתם חיזוי מבוסס על בינה מלאכותית, שמפיק תחזית יומית לכלל המערכת הפיננסית. בקצרה, החברה הישראלית אוספת מידע על התנהגות מניות ומדדים בכל העולם ב-15 השנים האחרונות, ומספקת על בסיסם תחזית לטווח הקצר ימים ולטווח הארוך של שנה, והיא מציעה כעת מינוי לתחזית שלה תמורת תשלום. ההשקעה בסופו של דבר וההחלטה הסופית נלקחת על ידי הלקוח וגם הביצוע בפועל. אנחנו רק היועץ. החלטנו לעשות בדיקה משלנו ולבנות תיק השקעות בלי כסף אמיתי. כשקבענו יום צילומים במשרדים שליד נמל תל אביב, לא ידענו עד כמה סוער השוק יהיה. הורדת הריבית בארצות הברית הכניסה את וול סטריט לטלטלה, ואנחנו מרכיבים את התיק שלנו בימים סוערים. עכשיו לפתיחת יום המסחר בבורסה בתל אביב, לאחר שאמש נרשמה צניחה במדדים המובילים בבורסה בניו יורק, והיה זה יום המסחר הגרוע ביותר מתחילת השנה. ה-S&P 500 עדיין באמת אדום והסתברות יחסית גבוהה. זה אומר שיהיה ירידות, אבל מעין דשדוש כזה בין ירוק לאדום. השוק עשוי לחוות ירידות, לכן האתגר שלנו כפול, למצוא מניות שיעלו למרות המצב, וגם לעשות מה שנקרא שורט, לדעת איזו מניה תרד ולהרוויח כסף מהירידה שלה. נבחר מניות מהצד החיובי של הטבלה, ונבחר מניות לשורט מהצד השלילי של הטבלה. בחלק החיובי אנחנו נבחר את מניית MU, כפי שאתה רואה כאן, יש לה הסתברות הכי גבוהה פה מבין כל המניות, ומניה נוספת שנבחר היא מניית עמת, שגם לה יש את ההסתברות הכי גבוהה. בחלק השלילי נבחר את מניית CC. בסופו של דבר אנחנו מרכיבים שני תיקים, תיק פסיבי שלא ניגע בו במשך שבועיים. מניה נוספת שאתה תבחר לך מהתחזית שיש לך פה. אני הולך ל-MT. וגם תיק אקטיבי. בכל יום בן יעביר לחדשות 13 פקודות קנייה ומחירה לפני פתיחת המסחר. התיק הזה הוא לא תיק נורמטיבי עם סיכון של כמו לקנות את ה-S&P 500 ולהמתין. הוא תיק הרבה הרבה יותר אגרסיבי בסיכון שלו. בשלב הזה רק נאמר, אין לראות בדברים המלצה להשקעה. ועכשיו הגיע הזמן לתוצאות. ביצועים אכן מרשימים, תשואה מאוד גבוהה, הסיכון אפילו יותר קטן מהסיכון של ה-S&P 500. התיק הפסיבי זה שלא נגענו בו במשך שבועיים, הרוויח לנו בתוך 14 ימים כמעט 4% מההשקעה, בזמן שמדד ה-S&P עלה בניגוד לתחזיות החברה בשיעור של 1% וכמעט 4%. התיק האקטיבי, זה שמותאם למידע היומי של החברה, עלה ב-8% ו-18%, רווח של כמעט פי 6. בחישובים לא נלקחו בחשבון עמלות. עמלות קנייה ומחירה, במיוחד בתיק אקטיבי, הן מאוד מאוד משמעותיות, אבל עדיין, עם כל ההסתייגויות, הביצועים, בטח בטווח הזמן הקצר הזה, יפים, נעים ומרשימים. האלגוריתם יועד למשקיעים שיודעים מה הם עושים בשוק ההון, כלומר שיש להם איזשהו רקע,
שהם השקיעו בעבר, זה לא מיועד לכל אחד. ההשקעה בבורסה כוללת סיכונים רבים, מומחים מכל העולם מנסים לחזות את מה שיקרה בה לפני כולם, ולגרוף לעצמם את הרווח, ומי שמשקיע בהסתמך על כל מידע שהוא חייב להביא בחשבון, שהוא מסכן את כספו, ואין שום ערובה להצלחה.